יריב גולד מלווה אותי כבר הרבה שנים, אני חושב קרוב ל10 שנים. 3 שנים בערך? 3 שנים. כ-21 שנה. אני 6 שנים בעסק, מהרגע הראשון, יריב היה בתמונה. בשנתיים האחרונות עובד עם יריב גולד, הוא עושה לי את השירותי חשבון. יריב הוא איש מקצוע מצוין, הוא נותן לך שקט תעשייתי, אתה יכול להתעסק בעבודה שלך. יריב מקצוען אמיתי, בכל מיני צמתים שהייתי צריך אותו, תמיד היה שם, תמיד עונה לטלפונים. זה לא רק כאילו שגר ושכח, וזה ממש לא רק פעם בחודש. נראה לי שאני מהלקוחות המציקים. תראה, אני חושב שהיתרון הכי גדול של יריב, א' זה הנגישות שלו, ב' היחסי אנוש שלו, ג' האמינות שלו, הביטחון שהוא נותן לי, לתת לו את הכרטיס אשראי או הפנקס צ'קים, לעצום עיניים ולדעת שהכל יבוצע בדרך הכי ישרה והכי מדויקת. תמיד נחשב לך, אתה יודע, את הביטוח לאומי, אם צריך להעלות את הרף, שלא במקרה צריך אחרי זה להשלים, ואתה יודע, תמיד להוציא אקסטרה זה כואב. הוא מאוד מקצועי, יש לו ידע מאוד מאוד נרחב, והוא מאוד מאוד זמין ושירותי. הוא בן אדם שהוא מלא ערך ומלא נתינה. אכפת לו, הוא יודע הכל, ואם לא, הוא מיד בודק וחוזר אליך. ואתה יודע שאתה ישן בשקט בלילה, וזה הכי חשוב. עד עכשיו בכלל לא הבנתי שום דבר בתחום הזה של הטבות מס, קרן השתלמות, פנסיה, ויריב הסביר לי הכל, כמה מגיע לי, כמה שאני אשלם פחות מס לטובת חיסכון ופנסיה אצלי, ואיך לנהל את העסק שלי בצורה הכי נכונה והכי יעילה. והכי חשוב זה שהוא מקפיד איתך קטנה כגדולה. כלומר, אין כזה דבר, טוב, בסדר, מקסימום, אין. מה שהחוק אומר אתה עושה, ואז אתה בטוח שאתה ישן טוב בלילה. אני אישית שלחתי אליו מלא אנשים מסוגים שונים וכולם מתים עליו. מרגיש שאם תיפול אחורה, מישהו יתפוס אותך. עצמאים, כל מישהו עצמאי ויש לו עסק, והוא רוצה ניהול נכון וזמין ומקצועי. מי שרוצה באמת להצליח ולהגיע לגודל הבא שלו, לשלב הבא שלו, כי כל הזמן אנחנו גדלים וצמחים, אז אם מי שרוצה את זה, צריך להיות ליד יריב. אני ממליץ בחום למי שהעסק שלו מתפתח, שרוצה לדעת שיש לו יועץ מס שהוא בפינה שלו, דואג לו, שרואה את העסק שלו מתפתח ויודע להכווין אותו מבחינה חשבונאית למקומות הנכונים כדי לא ליצור פערים בסוף שנה בהתחשבנויות, לפנות ליריב גולד ולדעת שהוא מקבל את הבסט של הבסט.